משרתי מילואים יקרים, מגיע לכם הרבה כסף בעולמות של החזרים על טיפול זוגי אישי וכמובן על רפואה משלימה. ואם מדברים על רפואה משלימה, ראינו שהאירוע הזה הפך להיות קצת פרוץ בארץ. אני בטוח שאתם מכירים חבר או חברה שהלכו לעיסוי וחזרו עם כאבי גב או כאבים במקומות אחרים. ופה מגיע פתרון פשוט מעולה. אתר מרידיאן שמכיל למעלה מ-450 מטפלים שעוברים תהליך סינון קפדני כדי שאתם לא תסתכנו. וכל מה שאתם צריכים לעשות, להיכנס לאתר מרידיאן, לבחור מטפל ולצאת איתו לדרך. ורגע נעצור ונאמר שכאן, בניגוד למקומות אחרים, אין התחייבות למטפל ב-100%. עשיתם טיפול במקום מסוים, המטפל יודע שהוא צריך להרוויח אתכם ב-100%. ואם זה לא מספיק מתאים, אין בעיה, עוברים למטפל אחר. והפריסה הגיאוגרפית של המטפלים כמעט בכל הארץ. והבירוקרטיה, הבקשה של הכסף חזרה, על מרידיאן ב-100%. הם מגישים את הבקשה לקרן הסיוע בשמכם, ואתם לא צריכים לבצע שום דבר כדי לקבל את הכסף חזרה. אז זה הזמן שלכם ללכת למרידיאן, לבחור מטפל שקרוב הביתה, לא להתעסק בבירוקרטיה, וליהנות מטיפול רפואי משלים איכותי, בלי להסתכן ובלי לשבור את הראש.